שלום, השם שלי זה רובי כהן, אני בן 19.5. לפני 4 חודשים הייתי אמור להתגייס לצבא להיות לוחם. בגלל פציעה בכתף שאני סובל ממנה כבר שנתיים, דחיתי גיוס, אמור להתגייס עוד שבוע. לפני גיוס שהיה אמור להיות לי לפני 4 חודשים, אני הרגשתי שאני לא יכול להתגייס, בגלל זה דחיתי גיוס לעכשיו. גם עכשיו אני הרגשתי כאילו אני הולך להתגייס לא קרבי, כי אני הרגשתי כאבים בגב, כאבים בכתף, אמרתי איך אני מתגייס ככה. ועקב כל האימונים של כל החיים הגעתי למצב שיש לי פגיעה בשני דיסקים בגב, בלד דיסק, לאחר כאבים איומים בגב, שהלכתי לכירופרקט ועברתי אצלו 8 טיפולים שלא עזרו. נכנסתי לאינטרנט וראיתי על המקצוע שנקרא אוסטאופתיה. התקשרתי, פגשתי בחור מאוד נחמד, גילים האלה. עכשיו, אחרי הטיפולים בגב, אני מרגיש שאני אוכל להיות קרבי, אני אוכל להגיע לאן שאני חולם להגיע. בעזרת השם,